שבז דף קמ"ה, השיעור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף האחרון, שבע שורות מלמטה, סוף השורה. אומר רב יהודה, עומר שמואל, סויכת אודום בשבת, אשכול של הנובים לתויך אגדירו, אבולוי לתויך הכאורו זאת אומרת כך, מלאכס דישה, שהתולדה שלה זה פירוק של משקה מאוכל, זה דווקא אם המשקה הולך להיות משקה לשתייה. אבל אם המשקה... הוא חלק מאוכל, אז הוא אוכל. אז זה הפרדת אוכל מאוכל. הפרדת אוכל מאוכל איננה בכלל מלחס דישא והיא מותרת. כי גם בדישא עצמה, הרי יש פירוק של אוכל מפסולת. אז גם התולת צריכה להיות משכמויכל ולא אוכל מאוכל. ולכן, מותר לסחוט אשכול של ענבים לתוך גדרה, לתוך תבשיל. עכשיו, צריך לדעת מה הכוונה לתוך הגדרה מותר. לתוך הקערה אסור. ובדעת רש"י יש מחלוקת מה כוונת רש"י. האם מדובר ששניהם מלאים בתבשיל, ודווקא לתוך גדרה שמבשלים בה אז מותר, כי מוכח שזה לצורך אכילה ולא לצורך שתייה, בקערה זה לא מוכח, ויש מפרשים בדעת רש"י שמדובר בגדרה ריקנית ובקערה ריקנית, אבל בגדרה זה מוכח שזה לצורך בישול. עוד מעט תכניסו בזה את התבשיל. בקערה זה לא מוכח, אולי הוא הולך להשתמש בזה למשקה, זה עדיין לא מוכח. למעשה יש דעה שלישית, בקאמו רישואינים, רוב הרישואינים, שאין הבדל בין גדרה לקערה. ההבדל הוא שלתוך אוכל מותר, לתוך כלי ריק, אפילו שהמטרה לערב אותו לתוך אוכל, אסור. רק נקטו גדי רובי קור, כי בדרך כלל בגדרה האוכל כבר נמצא, קערה בדרך כלל עדיין ריקה. עומר אף חסדה מדברי רבנו נלמוד, שאותו דבר מותר, חוי לבו דום עיז לתוך הגדירו, אבל לא לתוך הקור. לחלוב, לחלוב בעל חי בשבת, גם האיסור הוא משום תולדא דישא, הוא מפרק את המשקה מתוך האוכל, מתוך העז. אבל אם הוא עושה את זה לתוך הגדרה, אז הוא מפרק אוכל מאוכל. העז היא אוכל, והחלב הוא אוכל, כי ברגע ש... ש... ששמואל אומר, שאם נותנים את המשקה לאוכל, יש לו דין של אוכל, אז זה פירוק של אוכל מאוכל. אלמקוסובר, מאשכבול אוייכלו. יכל, או מוסי ורומה בר חומה, ככה הלכה הרי למדנו זב שחוילה וסועיז. וזהב הרי מטמא גם אם הוא לא נוגע בדבר, מספיק שהוא מסית את הדבר או מזיז את הדבר. ברגע שהוא חולב את העז, הוא הרי מזיז את החלב, הוא גורם שהחלב יזוז. אכול אוף טומא. עכשיו כך, הכלל הוא, כל דבר מאכל לא מקבל טומא. לפני שהוא יוכשר לקבל טומא על ידי שירטב מאכול משיבו משקים. אז חלב הוא משיבו משקים כמו שלמדנו. אבל חלב זה אינו משקה. הוא הרי חולב אותו גם לתוך הכרה. כתוב זהב שחולב את העז החלב טמא. לא כתוב שדווקא אם הוא חולב זאת לשתייה. משמע אפילו שהוא חולב לתור גדרה עם אוכל. בכל אופן החלב טמא. הרי באופן זה החלב הוא מאכל, הוא לא משקה, כמו ששמואל אמר. איזה, איך הוא הוכשר לקבל טומא? באיזה משקה הוא נגע החלב הזה? וימרס מאשקא בו לא יכלין או יכלו במאיס קשו או נהג ימורים. כדאומר רבי יחנון, כמו שפירש רבי יחנון לפרש את המשנה בקריסס, באיש ששונות לו מדדהו. שזה הוכשר בטיפו המלוכלכס על פי הדד, כמו שמבואר שם. או כן בטיפו המלוכלכס על פי הדד. ומלוכלכס זה לשון לחוט, לא לשון לכלוך. הדרך הוא שכשחולבים, אז קודם כל, חולבים טיפה אחת שהיא תלכלח, היא תרטיב את הדד, וזה מועיל שאחר כך החלב יוכלו לחלוב אותו בקלות. אז את הטיפה הזו, הרי כן חולבים לשם חלב, לא לתוך הקערה, לא לתוך הגדרה, אז הוא כן משקה. החלב הבא שסוחטים אותו, חולבים אותו לתוך מאכל, עובר ונוגע בטיפה הזו, והוא מוכשר לקבל טום מעל ידו, והוא נטמע מהזב. מוסיב רביני קושייה אחרת. למדנו, תומם מס שסוחט זיסים וענובים, או סחט זית או ענב, קביצו מכוונס. יש בזה בדיוק שיעור של קביצו. טוהר. למה? אומר רש"י, מדובר שהוא לא נוגע במשקה, הוא נוגע רק בזית או בענב. אז הזית נטמע אבל המשקה שבתוכו לא נטמע עכשיו, כשהוא סוחט, הרי המשקה נוגע בענב. הענב, הטומם אמס הוא אב הטומה אז הענב נהיה רישן, המשקה שנוגע בענב בשעת יציאתו נהיה שני אבל זה לא כך, כיוון שמדובר בביצה מכוונת והכלל הוא שאוכל לא מטמא אחרים אלא אם כן יש בו שיעור כביצה ממילא המיץ שנסחט מהזית או מהענב לא יכול להתעמות כי ברגע שהוא סוחט הרי נפחת השיעור מקבייצה, כי היה בדיוק קבייצה עם זה. ברגע שיוצא טיפה אחת, אין כבר כאן קבייצה, אז זה לא יכול להיטמעות. ונקטו תומה מס, אומר רש"י, לאו דווקא תומה מס, הוא עדין כל תמיה מגה. רק להפוג כזב, כי זב מטמא בהסת, כמו שאמרנו. אבל ברגע שיצא טיפה ראשונה, אז היא נטמאת, במה עשו הזב? כי הזב, הוא הזיז אותה, הוא סחט אותה. אכן נקטו תום אמס, שהוא אב אה הטומה, כמו זב. אבל הוא לא מטמא בעשת, לכן המשקה יישאר טהור. מדייק את הגימורי, אוי אוי סמי קבייצה טומה. למה? כי כשהוא סוחט, אז יש כאן עדיין קבייצה, והמשקה נוגע בזית הטמא או בעניו הטמא, והוא נטמא. עכשיו כך, לא מדובר, לא כתוב שמדובר דווקא שהוא סוחט לתוך כוס, מדובר גם שהוא סוחט לתוך גדרה. ויאמרס משקה בו לא יאכלו, יכל, לא אז המיץ שיוצא מעניו או מהזית הוא אוכל. והוא צריך איכשה לקבל תומה, במאיס קאשו. אומר את הגימורי, רבי נאוי קשה והוא תירץ, ולא סבלו ומפרק לו. אין נוחי נאמה. מדובר דווקא בסויכת חטא תוריך כאורו. כי אם הוא סוחט לתוך תבשיל, אז זה לא מוכשר לקבל תומה, זה לא נטמע. אומר אבירמיה, מה שאמרנו שמשקה בו לא איכל, יש לו דין אוכל ולא דין משקה, קטע נועד זה מחלואי קסטנועים. למדנו במשנה, ברייסה, משנה, משנה במאיסוס. המחליק בענובים, נחתום שרוצה לצחצח את החלות, את הלחם שהוא פה. אז הוא מחליק על זה, הוא סוחט על זה מיץ ענבים. הוא לוקח ענב, סוחט זאת על הלחם. לא יוכשר. הענב לא הוכשר לקבל טומא, אם הוא עדיין לא נרטב, מזה שהמיץ יוצא ממנו ומרטיב אותו. רבי יהודה אומר, הוכשר. מה המחלוקת? מה הילה? בוא כמיפליגה. מרסה אסווה מאשקא בו אוי חלו, אז הוא לא משקה, הוא לא מכשיר לקבל טומא, כאן הוא בא לאוכל, הוא בא לצחצח את הכיכרות. הוא אמר סוב עליו, אוי חלו אל המשקה, ולכן הוא מכשיר. אומר הפופל לא, דקולה על ממשקה בו לאוי לא, חלו, לא כמו ששמואל אמר. ואוכל נחלקו במשקה בו לאיבוד קום יפליגה. המיץ, הענבים שמצחצחים בהם את הלחמניות, את, את הכיכרות, הוא הולך לאיבוד. איך שמכניסים לתנור, זה מתאדה מחום התנור, וזה הולך לאיבוד. בזה הם נחלקו האם יש לו דין של מאשקה או לא. מר סובה מאשקה הוא, והוא מכשיר לקבל תומי, אמר סובה לאו מאשקה הוא. ובפלוג תדען את הנואב, שנחלקו בדין מאשקה הוא הלך לאיבודתניה. המפצע בזייסים ביודיים עשו אוביס הידיים שלו, הוא לא נטל אותם, וחז"ל גזרו כל ידיים לפני נטילת ידיים הם שיני, לקבל, הם שיני לתומי, והם נוגעים בטרומי, הם מטעמים אותה כדין שלישי. אז אם הוא מפצע בזיתים, הוא דופק עליהם. כדי שיתרככו. כשהוא מפצע אותם, יוצא קצת מיץ יוצא קצת שמן. הוא הוכשר. הזיתים נהיו מוכשרות לקבל טומא, כי הוא רצה את המשקה שיצא מהם, כי זה ממתק את הפרי. הוא הרי עושה זאת כדי לרכך את הזית, והזית נהיה טעים יותר, שיוצא ממנו קצת משקה. אז הוא רוצה את המשקה, אז הוא הוכשר. ומילא, אם זה טרומה, הם מיד נטמעים מידיו המסואבות. אבל אם הוא עשה זאת לסוף טומא מלח. הוא רוצה לטבול זאת במלח, וזית קשה, המלח לא נדבק אליו, אז הוא רוצה לרכך. באופן זה הוא לא מעוניין במשקה שיוצא מהזית. ממילא כמעט שהוא לא מעוניין במשקה, לא יוכשר, אלה זה דין של משקה. אופן שלישי, אם הוא פוצע את הזיתים לידיים לא הגיעו זי סובלים סויק אם לאו. הוא רוצה לראות אם השמן יוצא ממנו טוב, אם אפשר כבר לסחוט את זה, לעשות מזה שמן או לא. לא יוכשר. כאן הוא רוצה שהמשקה יצא, כדי לדעת אם השמן יוצא טוב, אבל זה הולך לאיבוד. אומר את הנקמה לא יוכשר על ידי המשקה הזה הזיתים. רבי יהודוימר אוכשר, מאי לה בוקם יפליגה. דמר סבא משקה עומד לאיבוד משקה הוא, ומר סבא למה אשקה הוא. זו המחלוקת גם במחליק בענובים כך אומר רב פופה. עומר אבונה ברי דרבי ישועה, לא. הנתנוע במשקה עומד לאיבוד פליגה. נכון, המחלוק הזה מפצע בזייסים, לדעת אם זיתיו הגיעו למסיקה או לא, הם נחלקו במאשקה הולך לאיבוד. אבל תנועה, התנאים שנחלקו במאחליק בענובים, הם נחלקו במשהו אחר. במאשקה רואים לצחצח או יקום מפליגה. הוא סובר, זה שמחליקים את, את הכיכרות במיץ ענבים, זה לא משקה הולך לאיבוד. משתמשים בו לצחצח את הכיכרות. אבל, נכון, שמשקה שבא לאוכל, משקה הוא ולא אוכל. יכול להיות, לא כמו שהרב אמר. אבל זה הכל כשאוכלים את המשקה ביחד עם האוכל. או שטובלים בו, אז יש לו בתורת משקה. אבל כשכל המשקה בא רק, רק לצחצח את האוכל, להבריק אותו, בזה הם נחלקו. האם אז גם יש לו דין של משקה, או שאז הוא כן בטל אל האוכל ואין לו דין משקה. אז למדנו בשם שמואל. שמותר לשחות אשכול של ענבים בתור גדרה. כאן מביאה הגימורה בשם רב, בעוד תוספת. עומר רב זייר, עומר רב חי, ברש אמר רב, שוי חטא דום אשכול של ענבים לתוך הגדירו, אבל לא יהיה לתוך הגדירו. ודאג לצירוי, לשחות דאג להוציא ממנו את הציר, אפילו לתוך הגדירו מותר. למה? אין לו דין של משקה. יוסיף רב דימי וקורמא לו לא שמע את זה. הוא חזר על האמרה הזו. אומר לאבייל הרב דימי, אתם אומרים זאת בשם רב, ולא יקשי לכו אבל לענן את הממרא הזו, משמי שמואל מסניני לו, וקשי אלון. מה הקושייה? מי יאמר שמואל דג לצירו יפילו לתו איך המותר. והוא יטמע. כבושים שסוכתון כבושים. זאת אומרת, אומר רש"י, ירק חי כבוש ביין וחומץ. הוא סוחט אותם בשבת מהמשקים. שנבלעו בהם. אומר רב לגופון, אם הוא עושה זאת, לאכול את הכבשים. הוא סוחטם ממשקה הצף עליהם והנבלע בהם. הוא רוצה שזה יהיה יבש. הוא לוקח מלפפון חמוץ למשל כבוש, וסוחט אותו כי הוא רוצה לאכול את המלפפון בלי הרבה מים. מוטר, למה? אומר רש"י, לאו מפרקו, אויל ולאו למשקו הוא צורך. היסוד של מלכס מפרק זה שצריך את המשקה. אם הוא לא צריך את המשקה, אין לזה שם מפרק בכלל. אבל אם הוא עושה זאת למימיין, הוא רוצה לשתות את המים שיוצאים. פה טור אבו לא עושה מדוי רייס זה לא מפרק, למה אומר רש"י? כי המשקה הזה לא גדל איתם. הם קיבלו זאת אחר כך בשעת הכבישה. אבל מדראבונן אסור. או טור יבוא לסחוט, זהיסים והנובים שזה אסור מדוי רייסה. ושלוקויס פירות או ירקות שהתבשלו עם מים או עם, או עם יין, שאר משקים ונבלעו בהם על ידי בישול בין לגופון בין למימי מוטר כי ברגע שהם התבשלו אז הם נהיו חלק מזה אז זה נהיה אוכל אז זה הפרדת אוכל מאוכל וזה מוטר אפילו למימי מוטר ושמואל אמר איכות כבושים ואיכות שלוקויס לגופון מוטר כי זה לא בכלל מפרק, למימיין, פוטראבולוסר לא אסור מדרבנון, אין הבדל בין שלוקויס לקבושים. עכשיו כך, דג לצירוי הוא כמו שלוקויס, כי ברגע שזה מונח בציר, הוא בולע את זה כבוש כמבושל, וזה כמו שלוקויס. אז אם רב אומר שמותר, אז זה מתאים, שיטתו. אבל אם שמואל אמרת ממרי שמותר לסחוט דג לצירוי, אפילו שהוא סוחט זאת לשם אכילת הציר, אז זה נהיה סטירה עם מה ששמואל אמר, שלוקויסט לגוף המוטר, על ממי פוטר ולא עשר, אסור מדי רבונו. עומר לי, עונה לו, רב דימי לאבייה, או אלוהיקים, לשון של שבועי. מה אתה אומר, אתה מסתפק עם רב אמר זאת, שמואל אמר זאת? אני משתמש בלשון של פסוק באי אייב. אין ראו ולא איזור. מי פו מדי רב ירמי אשמיע לי את המאמרה הזו. ורב ירמי ישמע זאת מרב זיירה. ורב זיירה שמע זאת מרב חייה בראשי. הבכיר ברעה שהם מרב, באמת רב אמרת אמר, המירה הזו ולא שמואל ואין כאן שום סתירה גופל עמדנו כבושים שסוחטו לא אמר לגופון מוטר למימי פוטר אבו לוסו. ושלוקויס בין לגופון בין למימי מוטו. ושמואל אמר איכות זה ואיכות זה לגופון מוטר למימי שיטה שלישית רבי אמר כבושים ואיכות שלוקויס לגופון מוטו. למימיין חי אבחת אפילו שהמשקה לא גדל עם הפרי. ובכלל מלאכס דישא וחייב חטוס. מייסא מקשה הגימור מברייסא על שלושת השיטות. מה כתוב בברייסא? סוי חתין כבושים בשבס לצורך השבס. הברייסא לא מחלקת בין לגופון, בין לממיין. אבל לא למוצא שבס, אסור להכין למוצא שבס. וזייסים והנובים לא אי זכות, וימסוך את חייב חטוס. קשה לרב, קשה לשמואל, קשה לרבי קא עונה הגימור רם מתרץ לטמא את הברייסא, שמואל מתרץ לטמא, רבי יוחנן מתרץ לטמא. רם מתרצלת המי, הוא מוסיף קרבא ברייסג. סוי חתין כבושים בשעבס לצורך השעבס אבל לא מועצה שעבס. באמת <תראות> הוא מאמורים שהוא סוחט את הרם לגופון. אבל למימי יום פוטר אבו לוסו. הוא שלוקויז בין לגופון בין למימי מוטו. בזה סימאנובים לא אי סחודים סוחט עונכה אפחטוס. שמואל מתרצלת המי, סוי חתין כבושים בשעבס לצורך השעבס. הוא עדין לשלוקויז. באמת הוא אמורים לגופון. אבל למימי יום פוטר אבו לוסו. וזייסים ענובים לא איסכויד, אם סוחט חייף חטוס רבי ירחון המתרס לטמאים, סוי חתים כבושים לצורך השאבס, אבל למוצא שבס. אכות כבושים ואכות שלוקויס, באמת במאמורים לגופון. אבל למימיין לא איסכויד, ואם סוחט, נעשה כמי שסוחט זייסים וענובים וחייף חטוס עומר אבחיה בראשי עומר אב, דבר תוירו, אינו יחייב אלא על דריסס, זייסים וענובים בלבד. מלכס דשא מדוי רייסא זה רק בזיתים וענבים. בזה הדרך לסחוט אותם. שער פירות הם בזה מלכס דשא מדוי רייסא. יש כאלה שאסור מדרבונון, כמו שלמדנו, יש כאלה שמותרים, מדוי רייסא רק סימן הנובים. וכן טוני דה בימנשה. יש כאן בברייסא שתי הלכות שאינן קשורות זו לזו. הלכה הראשונה דבר תוי רוי נחייב אל אל דריסא זייסים הנובים בלבד. עוד הלכה, ואין עיד מפעיד כושר. בכל עדות שצריך עדות, לא מועילה עדות שהעד לא ראה בעצמו את המעשה, הוא רק שמע ממישהו אחר. לא, במקום אחד כשרה גם עדות כזו. לאידוס אישו בלבד. להעיד לאישה שמת בעלך ואת מותרת, בזה היא כאילו חכומים משום עיגון? וכל דמקדש עדייתא דרבונו מקדש, המקדש, אז חז"ל יש להם כוח להפקיע את הקידושין. הם אמרו שמועיל גם עד מפי עד שהוא לא ראה בעצמו שהבעל מת, אלא שומע ממישהו אחר שהוא ראה שהבעל מת. אי בו אלוהו, אין מפי אידליידוס בכור מהו. בכור צריך לתת אותו לכהן, בכור של בימותו אירו. הוא צריך להקריב אותו. או אם נופל בו מום, הוא יכול לשחוט ולאכול אותו. אבל אם הוא נתן אותו, איסון נתן אותו לכהן תם, בלי מום, אחר כך הוא קיבל מום, -um, הכהן חשוד, הם חשודים להטיל מום -um בבכור, כדי שיוכלו לשחוט אותו. הם צריכים להביא עדות שהמום -um נפל בו מעצמו. עכשיו כך. עד מפי עד כשר, כמו שכאילו שאישה כשרה להעיד, אפילו שבדברים אחרים אישה לא כשרה, או שלא, צריך להביא עד שהוא ראה בעצמו שהמום נפל. ולא שעד מעיד שהוא שמע ממישהו אחר שהוא ראה שהמום נפל בו מעצמו. מחלוקת רבה מאוסיר ורבה אסי שורי. זה היה ספק בגימורי והביאו שזו מחלוקת. אומר לרבה מלרבה אסי ואותו נדבמנה אשי, אין עד מפי עד כשר אלו לעידוס אישה בלבד. אז הוא ענה לו, אי הברייסה לא מתכוונת לאידוס אישו להתיר אישה לבעלה, אלא הכוונה אידוס אישו, לאידוס שהאישו כשרו לו לא בלבד. אלו דברים אישה כשרה להעיד, להעיד שמת בעלך אישה כשרה, ולהעיד שהמום נפל מעצמו אישה כשרה. באלו שני הדברים גם אידי יפי איד כשר. אומרת הגימור הרב יימה אכשר איד מפי איד לפחו. קורא <קורה> למרימה יימה שורי בוכרי יימה המתירה בכורות. קורס עבר שאסור. ואילכסה <קורה> איד <קורה> מפי <שעשור>. איד. <קורה> <קורה> כושר לבחור, למד ממישנה חלויס דבש שריסקן מערב שבת. היוצא מהם חכמים אוסרים. שמא יבוא לסחוט חלות דבש שלא נתרסקו. רב לזר מתיר. מביאה הגימור כי עושה רבי ישי כשהגיע רבי ישי מן הארדוהי עושה הוא הגיע ואייסה והביא איתו מסניסה ביודי הביא איתו ברייסה. זייסים ואנובים שריסקון מערב שבס ויוצאו מעצמו בשבת ממשיך לצאת מזה שמן או מיץ ענבים. הסורים בשתייה. ורב לזר ורב שמען מתיר. עומר רב יוסף, גברי יסייר אוסל השמונן, מה הוא מוסיף לי על המשנה? מוסיף לי סך הכל עוד שם. במשנה כתוב שרק רב לזר מתיר, והוא מוסיף שגם רב שמען מתיר. מה העניין הגדול להביא זאת? עומר לאבייל לא. טו וקומה שמנון. יש פה חידוש גדול בברייסה שלא נתפרש במשנה. אם מסניסים נמרק את המשנה עלינו, הווה אמיני. אוסום awesome, בחלות דבש הוא דמיקורי אוכללה בסוף, אוייכלה. דבש, גם אחרי שהוא יוצא מחלות הדבש, הוא גם אוכל, הוא לא משקה. וממילא, גם כשאני לוקח חלות דבש שלא נתרסקו, ואני סוחט אותה בשבת, אני מוציא את הדבש מחלות דבש, זה לא מלכס דוש מדוי רייסה, זה רק אסור מדי רבונון ולכן רב לזא לא גזר על המשקה יוצא מחלות דבש שנתרסקו, שמא יבואו לסחוט כאלה שלא נתרסקו. כי גם הוא יסחוט, זה רק יסודא הרבונון אבל, לא אבל הברייסה הזו מוסיפה שגם בזהי סיוונובים. בזהי סיוונובים, דמי קורא אוייכלה, המיץ היה חלק מהאוכל, ובסוף כשהוא יוצא ממנו משקה אז זה מלאכס דוש מדוי רייסה, אי מלואי. בזה אולי רב לזר כן מודה לחכומים שצריך לאסור את המאשקה, ויצא מהם אפילו שכבר נתרסקו מערב שבת, שמא יבוא לסחוט זיתים וענבים שלא נתרסקו, ואז הוא יעבור על מלאכי דוי רייסה. כל משמע לא שגם בזה לא גזר רב לזר אומרת המשנה את היסוד הידוע, אין בישול אחר בישול. כל שבו בחמין מערב שבס. כל שכבר התבשל מערב שבת, שוירינו יסוי בחמין בשבס. מותר לשרות אותו כדי שיהיה נימוח במים רותחים. אפילו בקלירישן, יאצוי לדס, לא על האש, על האש אסור מדרבנון. אבל בתוך מים רותחים מותר להכניס זאת. אבל בכל שלא יבוא בחמין מערב שבס. מדיחי נויסה בחמים בשבס. אומר רש"י, למשל, בשר יבש, אפשר לאכול אותו חי על ידי הדחק. אז, להדיח אותו במים חמים מותר בשבת. אבל להכניס אותו במים חמים, אסור. יש כאן מחלוקת גדולה ברישיינים, האם הכוונה שמותר להדיח אותו אפילו במים מכלי ראשון, או דווקא במים מכלי שני. ואפילו באופן שכלי שני, רק להדיח מותר ולא להכניס לתוך כלי שני, זו מחלוקס או ראשונים. חוץ מן המוליח היושן, דג מלוח משנה שעברה, וקולייס ההיספנים, מין דג, שעדו חוסון זוי גמר מלאכתון. רש"י אומר, מולכים אותם עוד חזק את הדגים האלו, והם נחנים גם כך בלי בישול. צריך רק להדיח אותם ממים חמים, והם נהיים מוכנים לבישול. וזה אסור להדיח, כי זה גמר מלאכתון. מבררת הגימורת כגוין מים. מה הדוגמה לדבר שהתבשל מערב שבת? שחוזרים ושורים אותו בחמים. עומר רב אבסעפרה, כגוין תרנגולתא דרבי אבא. אבא היה מבשל תרנגולת, היה שורה אותה ימים רבים במים חמים כדי שתימחה, שתהיה נוזלי, ואז היה אוכל אותה לרפואה. אז זה מותר לעשות בשבת. אם זה כבר התבשל מערב שבת, מותר להניח זאת במים חמים כדי שתימחה. ועומר רב אבסעפרה, זימנה חודי קלויסט לאוסו. נקלעתי לארצי סרויה למקוי משה רבאבה, והוא יכלו מיני, הוא הכיל אותי מהתרנגולת הזו, וזה כל כך היה נמאס בעיניי שהלכתי להקיא. ואילוי רבאבה דה אשקיון חמרו ברטלוסי תרפה, אילולי היה משקה אותי מיד יין ישן של שלוש שנים, היסט נסי. אומרה שהייתי נאנס להקיא מחמת מיוס. רבי יוחנון מביאה גימור דבר דומה, רייק מקוטר דבבלוי. כשהיה נזכר מכותח הבבלי, כזו תערובת שהם היו עושים בבבל, היה רוקק מחמת שהיה מאוס בעיניו. עומר רב יוסף, לכן זה קשור לכאן, הוא היה קשה בעיניו, כי הוא היה בבלי, שנמסים בני בבל על בני ארץ ישראל. אז הוא אמר, ולירוק ענן, אנחנו צריכים לרוק מתרנגולתא דרבי אבא שהיא מאוסה. על בני ארץ הסאול אוכלים אותה. ואויד, כותח לא כל כך מאוס. עומר רב גאזה, זימנה חודיה, קלויסט לא לוסם. נקלעתי לארץ ישראל, ואבדיס והכנתי שם קוטר דבבלוי, שאילו מיני כל בריחי ארווה, כל החולים של ארץ ישראל, באו לבקש לי מקוטר חבבלי. למד נמי שני קול שלוי בו בחמין, מערב שעה בסמותה להדיח אותו, חוץ מקוליס ההיספניים, מדג מוליח יושע ומקוליס ההיספניים. מבררת הגימורי הדיח מאי, האם זה איסור מדוי רייסה להדיח קוליס ההיספניים מדג מוליח, או זה רק מדראבונן? אומר רבי יוספי דיח חייב <אח> חטוס, כי זה בישל ממש. אומר מר בריידר אבינה הפנה למתנין, זה גם מפורש במשנה. חוץ ממוליח יושן וקולייסא ההיספני שדו חוסון זו היא גמר מלאכתון, זה בשולם שמע מינו שזה חיוב מדי רייסי. מביאה הגימורי אגדתא שמוזכר בה קולייסא היספני. יוסיף רבי חייבה רבי ורבי יאסא, שנם האירועים האלו ישבו קמי דרבי יחנון, לפני רבם רבי יחנון. ויוסי ורבי יוחנן וכל מיני נמנם. כשהוא נמנם הם דיברו ביניהם. עומר לרבחי ברב ולרבי יאסם מפנימה אויפוס שבבובל שמיינים. עומר לי בארץ ישראל אין כאלה שמיינים? כליך לך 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 למדבור עזור שבארצי ישראל ולברך איך שמיינים הם. שואל אותו בפנימה מוידים שבבובל שמחים המועדים היום טובים בבבל מאוד שמחים רגילים לשמח שם יותר מארצי ישראל. אז הנעלה לא מפני שהם עניים. אומר ראשי כל השנה אין להם שמחה ומאכל ומש דפיקה במועדים כל שמחתם, מה שהם כבארץ ישראל כל השנה יש שמחה. שאל אותו, בנימט אמרחום שבבובל מצויונים, הם מקושטים, הם מלבישים את עצמם בבגדים יפים. אז העננו, לפי שאינם בני תירק, ולכן אם הם לא יתלבשו, לא יכבדו אותם. האנשים שם לא בני תירק בבובל, רק אם יתלבשו יפה יכבדו אותם. מה שהם כבני ארץ ישראל הם בני תירק. והם מכבדים את התמלך החומי מפני תוירוסם. שאל אותו מה אוי אוייבדי כחומים מזוהומים? כמו שנראה בסוף הסוגיה, הכוונה לזוהמה רוחנית. אז הוא ענה לו, מפני שאוכלים, שקוצים ורמוסים, וזה מזהם אותם. איסבו רבי יוחנן, רבי יוחנן הוא נתעורר, אמר לו דרדקה, בחורים שלא הגיעו לסברה. לא ייקח אומר תלוכם. כתוב בפסוק, אמור לחוכמו אחוי סייעת. מה הכוונה? אם בורו לך, דובוקה, אחוי סחושי, אסורו לכו, או אם דבר שברור לך, כמו שברור לך, שעם אחותך אתה אסור לך להתחתן, אותו תאמר. ואם לאו, לא יתאמרהו. לא מצא חן בעיניו כל התשובות שהם ענו. אומרו לי וליימו נאמר, איזה מן? תעניין לנו אתה. אז אמר להם רבי יריכון כך, מפני מה יפה יבוב אל שמיין מפני שלא יגולו? הם לא גלו. העופות שבארצי ישראל גלו, ואחר כך חזרו. שנאמר, שאנן מויוב מנעורוב, ושוקטו אל שמורוב, ובגוילה לא יולך. הפסוק מסיים. על כן עומד טעמו יבוי, אבל מי שגולה מפיג טעמו ושומנו. ואורכי העופות שבה אצל מנולד ימונולד דגולו, זה טניה. רבי יהודו עמא נ"ב שונו 52 שנה, מחור בייס ריש, לא יעבר איש ביהודו, שנאמר להורים אסו בכי ונהי וגוי עמא מאויף השמיים ועד בהימו נודדו הולכו בהימו בגימטריו חמשין וטרטין אבו רש"י מביא את כל החשבון. עד 52 שנה, אז התחילו לבלוט הביס המקדוש. וזה אסמכתה, תאיסוס מומאס הוא רק אסמכתה, כי עיקר זה החשבון של רש"י מביא. אלא אסמכתה שבאימו בגימטרייה 52. זאת אומרת שכולם הלכו לגולס. לכן, האויפה שבאתי ישראל הם חזרו מהגולס, אז הם חזרו פחות שמנים. עומר רבי ינקי אמר רבי יחנון, היה כתוב שרק 52 שנה, עד באימו. זאת אומרת שבסוף כולם חזרו. כולון, כל הבעלי חיים, חוזרו לאתי ישראל? חוץ מקוליאס ההיספני שמוזכר במשנתנו. דאמר רב, אנא מדורי דבו המדרונות שבבבל, כל המים יורדים לפרוס, מהדרי מאייל לעין עיתום. מהפרוס מגיעים המים לעין עיתום, זה מקום גבוה שבארץ ישראל, הכי גבוה שבארץ ישראל, כמו שראה מביא מהגימור רבי יומה. איך זה מגיע לשם? יש מעיינות, יש כאלה מחילות מתחת האדמה, מנהר פרוס, וזה מגיע עד עין עיתום. בדרך שם חזרו כל הדגים מבובל לארץ ישראל. והאי, כולס ההיספני, קמדו לשורר שדרי, אין לו שדרי קשה, לאי מוצא סולי, כולו לא הצליח לעלות במחילות האלו. ממשיך רבי יוחנבן, מפני מה מוידני שבבובל שמחים? מפני שלא יהיו בויסו כלולה. על ארץ ישראל יש כלולה, שלא יהיו מועדים שמחים. שעמנתה כלולה. דכסי והשבעתי כל מסויסו, חגו, חודשו ושבתו. וכל מוידו. וכסיב חודשיכם ומוידיכם, סונו, נפשי, אוי אולי לתויר כי הם חגגו היום טויבים לתאוותם. מאי אוי אולי לתוירך. עומר רבי לוזומק, עומר הקדוש ברוך הוא, לא ידעיון לישראל שחויתי נפוני, אלא שמטריחי נוי שיא לידה איזו גזי רוקו שאובי עליהן. עומר רבי צחוק, אתה כלולה שהשבעתי כל מסויסו, אין לך כל רגל ורגל, אין לך יום טב, של ליבוסו בוילשס, חיילים של המלוכה, לציפוירי, עיר בארץ ישראל. ועומר רבי חנינה, אין לך כל רגל ורגל, של לבוא לטבריה שבארץ ישראל. אגמוין וקמטוין ובעל זמוירו זה כל מיני קצינים, שלטונות. הם באו לעשות צרות ביום טף. זה היה חלק מהגזירה. ממשיך אבי ריחונום, מפנימת המנוחים שבו במצויונים. לפי שהיינו בני מקוימון, זה לא המקום שלהם, מקום של יהודי הוא בארץ ישראל. אבל צריך להתקשט שיכבדו אותו. דאמרין שיש פתגם, במוסק שאני בעירי, שמוי, השם שלי מכבד אותי, מכירים אותי, מכבדים אותי. בלאי מוסק, לא מכירים אותי, לא יכבדו אותי. טוי סבוי, מה מכבד אותי? כבודי תלוי בשמלתי. שמלתו אומרה שהתרגום של שמלתו זה טויסבי. אם אני מתלבש יפה, הם מכבדים אותי. מביאה הגימורי ראיה שהטעם שהם צריכים להתקשט איפי שהיינו בני מקויים אבל לא כי הינו בני תירא. כי רואים שהם כן בני תירא בבובל. כתוב הפסוק הבויים, אלה שבאים לבובל, ישרש יעקב יוציץ ופורח ישראל. תונה רב יוסף לא תעמיד החכום שבו ושוי סימציצין, צמחים ופרוחים לטוירו, הם מצמיחים מהטוירו חידושים. הדבר האחרון ששאלת מפני מה עבדי ככו ומזוהמים, שלא יעמדו על הר סיני, שבשור שבו נוחו על חבו. רש"י אומר, כשהנחש נתן עצה לחבו לכל מי צדס, כתוב שחבו מתנצלת על אישיאני. על נחוש אישיאני הכוונה שהוא יתער אותי. אבל חז"ל דרשו הנוחוש איסיאני, הוא בא עליה, לשון נישואין. בשעה שבו נוחוש החבו אי תלבוזוהמה, וכל אלה שנולדו מחבו נולדו עם הזוהמה הזו. ישראל שעמדו על הר סיני פוסט כוזו עמוסון. אומר רש"י, בשעה שעמדו על הר סיני נסקצ'ו ונטערו ברוך ניסו בגשמיאס ונשרפו מכל מום, ואף עברים ופסחים שהיו בישראל נתרפו. אוי די כרחום שלא יומדו על ארסינה לקבל את התוירה לא יפוס זו המוסון. רומא לרבה חברי דרוב ולרבה שגיירים אי. גרים, איך פסקה זו המטרה, הם לא היו ממיימד הר סיני? אמר מלא אף אגב דאינו <עוד> לא אהבו, מזלה אהבו, המזל שלהם, המלאך שלהם היה. נכסיב עש אשר ישנו פה ימונה אל היועין בפני ה' אלוקינו, ועש אשר איננו פה יגויים רק כוונה לגרים. אומרת הגימורי מה שאמרנו, שלא יפוס כזוה מבני ישראל עד מיימד הר סי� או <ש> פליגד הרבה בבר כהנא שהוא אומר שנפסק הרבה לפני זה. דומה רבה בבר כהנא. עד שלא ישוד דוירו של האובץ, לאי פוסקו זוהמה מאבוי סיינו. הזוהמה שהטיל נוחוש בחוו. אברום, בגלל שהייתה בו זוהמה, אוי לידי סייסוב. יעקויב, אסקווה פוסקו זוהמה, אוי ליד יוד בייס שווטים. שלא יהיו יו שום דויפי. עד כאן דף קמ"ה.